כל שבוע אנחנו שומעים על עוד יהודי שנרצח ועוד יהודי שנרצח. נמאס, סוף סוף קם יהודי, יהודי גדול, הצדיק, הדוקטור גולדשטיין, השם ייקום דמו. אני לא, לא, אני לא מבין את התופעה. אני מבקש ממך, אל תפריע לי. אתה מדבר ואתה אומר גדול, אין שום אפשרות לאדם שרצח לקרוא גדול. אני מבקש ממך, אל תפריע לי, הוא רצח. גם דוד רזיאל, גיבור של האצ"ל והלח"י, גם הגיבורים של האצ"ל, וגם הגיבורים של הלח"י, וגם האנשים של ההגנה, הרגו. וכנראה שלא שמעתם על הדיבר, לא תרצח. תשמע, אתה צריך להבין, לא, אי אפשר לזרוק ככה סיסמאות בלי ללמוד. הדיבר לא תרצח, הוא רק כלפי יהודים. וככה אמר הרמב״ם, וככה אמר הרמב״ם. זה פירוש נתעב, מה שאתה אומר, הסתה לרצח, מה שאתה עושה כאן. איתמר, באמת, אפרופו הסתה לרצח. הרבה, בזמן האחרון נשמעו הרבה התבטאויות מצד ראשי כך, בנושא אלימות. אתה חושב שזו הדרך באמת לפתור את הבעיה הפלסטינאית בארץ? המצע של תנועת כך קורא למדינה יהודית. הפתרון של הנושא, של הבעיה, הסכסוך הערבי-היהודי, הוא לגרש ערבים, ערבים לערב ויהודים לציון. מה כך יעשו במידה והמתנחלים באמת יפונו מחברון? אנחנו כתנועה לא ניתן וננקוט בכל האמצעים כדי שלא יפונו יישובים. כולל לשפוך דם? אנחנו ננקוט בכל האמצעים שלא יפונו. כולל לשפוך דם? ננקוט בכל האמצעים כדי שלא יפנו את חברון. האם במקרה שיפנו את חברון או את שאר ישע, אתה וחבריך תרימו נשק נגד חיילי צה"ל? אני חושב שאם יפנו את יישובים של יהודה, שומרון ועזה, יישפך דם. יישפך דם. זאת אומרת, אתה גם לא תציית לחוק. יישפך דם. יש חוק יהודי, יש דבר שנקרא חוק יהודי, והוא מעל הכל. והחוק היהודי אומר שיהודה, ששומרון, שעזה, זה ארץ ישראל. זה חלקי ארץ ישראל, ולא ייתכן, לא ייתכן שממשלה שמאלנית, אוקיי, תמר, תודה.